הזרע של זרה המוסד החינוכי השפיע מאוד, לטעמי, על ההמשך של הדורות. באתי למשמר העמק ואני ראיתי את המוסד. אני הייתי בטוח שאני מגיע לגן עדן. בשבילי גן עדן היה בית גבוה, דשא מסביב, בריכת שחייה על ידו, ילדים שלא מכים, מורים נחמדים, כן? ואני מצאתי את זה במוסד. אין אחד שלא מגדיר את זה כתקופה הכי משמעותית בחייו. אני מאושר שהתחנכתי לשומרון. הייתה תקופה מעולה. בשבילי המוסד החינוכי זה כמו הבית השני שלי. הבית הגדול, לפחות מבחינתנו היום, זה בעצם סמל לכל הדברים שהמוסד עבר לאורך השנים. הבית הגדול הוא למעשה היה הכל. לא היה צריך להיות סמל, כי הוא היה המוסד. לא היה חצץ לבנייה. ופה על ידינו ישנו הר עם אבני לבה שחורות. הבניין הזה כולו הראשון, בנוי מהחומרים האלה שהורידו מהר הגעש. הבית הזה עבר הפגזות נוראות. ברביעי לרביעי, 48, כשגרנו שם, התחילה ההפגזה הקשה, ואז היינו בקומה העליונה. בעיניי זה בית נורא יפה. יש לי זיכרונות נפלאים מהבית הזה. כאן אני התחלתי לעבוד בתור מחנכת. כאן היינו מתרוצצים פה בפרוסדורים, גם בקומה השנייה, גם בקומה השלישית. היינו יוצאים בלילות ומסתכלים על הכוכבים בחניכים. הבית הגדול שימש אותנו להתעמלויות בוקר על הגג, למשחקי כדורגל, על המרפסות הגדולות והארוכות שלו. לריצות אינסופיות במסדרונות. שלוש השנים הראשונות שלי בשומריה עברו עליי בבית הגדול, ואני זוכר אותו כמקום בילוי נפלא. בתקופתי הבית הגדול היה מאוד מצומצם. רוב הפעילות לא הייתה בבית הגדול. והבית הגדול נשאר כהלב של המקום. עדיין זה נשאר סמל לשומריה. חלק מהמחשבה של שמואל גולן וצבי זוהר, שהם היו הוגי הרעיון, ופולי היה מגשימו, חינוך של בנים ובנות ביחד. גרנו עד סוף י"ב, בכל חדר כזה קטנטן, שני בנים ושתי בנות. כשרציתי להתלבש, אמרתי לבנים להסתובב. אנחנו שמחנו עליהם שהם מסתובבים, זה לא תמיד היה ככה כמובן. אנחנו גרנו לכל אורך שש שנים בנים בנות ביחד, כן. ואני הגעתי ואמרתי שזה לא יהיה, שאצלי בנים ובנות לא יחיו ביחד, והיו על זה מאומות, ובסופו של דבר קיבלו את זה. הקומה למעלה הייתה של הבנות, הקומה למטה של הבנים. לא, בתקופה שלנו לא היה חדרים משותפים בין בנים לבנות. מקלחות משותפות, לא יודע עד איזה כיתה זה היה ועד איזה שנה זה היה. אבל אני חושב שזה די יזוי שזה היה. עד גיל 18 התרחצנו ביחד. אני רק זוכרת את היום הראשון שנכנסתי למקלחת המשותפת, וזה היה נורא ואיום. נדמה לי שזה בא מהרעיון הזה של חדוות הגוף. הכל היה הכי טבעי בעולם, כמו אחים. זה נשמע כמו כיף גדול. מעניין אותי מאוד מה היה בזמנים האלו במוסד. במוסד החינוכי כמעט לא היו יחסי מין בין בנים לבנות. בזמן שלנו זה היה דבר מסוכן. אתה יכולת להביא ילד לעולם. זו הייתה תפיסה לא נכונה להגיד שנערים ונערות בכיתה ט' או י' צריכים להתקלח ביחד כדי שיהיה ביניהם סובלימציה. אז זה ידוע היום. שמואל גולן עשה ניסוי, והניסוי הזה לא היה מוצלח. זה לא יאומן. איך נתנו לזה לקרות? מרשים. לא היה הבדל גדול. פה גרנו ופה למדנו. זה היה מאוד נוח. נכון, אז מה רע בזה? מצוין. אתה לא יכול לא לבוא, כי כולם רואים שאתה במיטה. היה מאוד קשה לקום, אבל ידענו שהכיתה זה ממש על יד. לא צריך ללכת לבית ספר. שיעור הראשון היה בעצם ככה במרחק של 10 דקות מיקיצה בערך. וככה הוא נראה גם בדרך כלל. קמים בשלוש דקות, מה כבר צריך לעשות כשקמים? צ'יק צ'ק. אפשר תיאורטית להישאר יותר במיטה ולזה, אבל הייתה מטפלת, הייתה עוברת מוקדם בבוקר, מעיפה את כל הילדים מהמיטות. היה חוויה מצוינת, לחיות באותו מקום שהוא גם פנימייה וגם בית ספר. חבל לי מאוד שיש הפרדה בין לימודים לפורמליים לבין חיי נאורים. היינו עסוקים בנבחרות ספורט, ערב תרבות, בהנחיה, צוות טכני, אבל לא,
לא תמיד נשאר זמן ללימודים, היינו מאוד מאוד עסוקים. אני לא אהיה רק במוסד ואזרוק את הבית ספר. צריך לדעת לשלב בין שניהם ואפשר לעשות את זה. איבדו את האפקט הכל כך חזק של הקבוצה החינוכית. זו קבוצה לומדת, יש לזה המון יתרונות. זה בדיוק הדברים שאנחנו לומדים פה, לקחת אחריות. המוסד האמת היא מעודד את הלימודים שלנו, למידה משותפת, נגיד לקראת בגרות במתמטיקה, כולם מתכנסים בחדר האוכל, באים המחנכים ועוזרים לנו להתכונן ביחד. חלק מההצלחה אז של הפנימייה הזאת היה בסגל הזה, באמת, של בנמי ועדש ופולי. פולי היה סמל. בשבילנו, למרות שהיה כבר אז איש מבוגר, מלאה הערכה גם כילדים, הרצנו אותו. פשוט איש יקר. המחנכת הראשונה הייתה יערה, אני חושב. גם אבא וגם אמא היו מחנכים שהיו להם הרבה מאוד חניכים, בעיקר חניכים שבאו מבחוץ, במידה מסוימת אפילו היו אבא ואימא שלהם. עם אבא שלך, עם פולי, אני ניהלתי שיחות לתוך הלילה. ואני מצאתי את עצמי פתאום מספר לו דברים פרטיים שאני אף פעם לא סיפרתי בחיים, גם עכשיו אני לא מספר אותם. ולא סיפרתי. לא היו יחסים של קרבה או של חברות. רודה שנתן לי המון מבחינה אישית ומבחינה אומנותית, והשני זה מוני אלון. דמות יוצאת מן הכלל. אני זכיתי להיות חניך של יעל הרפז, ובעיניי שייכת לדור הנפילים. המחנך היה בנמי גורדון, והוא היה אחד האנשים שאני יכול להגיד שהוא השפיע ביותר על חיי. מה שבטוח שקיבלתי מהמחנכים הרבה מאוד, ואני שמח על זה. בעבר היה מחנך ומורה אותו בן אדם. עכשיו אתה צריך להתחיל להילחם, לתמרן בין שתי מערכות שהרבה פעמים אין ביניהם קשר. המקום. ואנחנו עושים שני דברים עיקריים, גורמים לנער להכיר את עצמו יותר טוב, להאמין בעצמו בצורה יותר עוצמתית וללמוד לחיות עם אנשים אחרים. קיבלנו ערכים של מוסר וערבות הדדית, של יחסים בין אנשים. ובהחלט חונכנו לקיבוץ. חברות, הרבה מאוד עזרה הדדית. קבוצה הייתה אחריות מאוד גבוהה אחד על השני. חינכו לחיי הגשמה. מוסד שומריה גילם בתוכו את הערכים שהובילו לחיי קיבוץ. הערך העליון שלנו היה עבודה. כל נושא העבודה פה היה מאוד מאוד מוקפד, היה סדרן עבודה. עבודה הייתה פשוט חלק אינטגרלי, לא ייחסנו לזה איזשהו משהו אידיאולוגי. חינכו בעיקר לשיתופיות. נעבוד ביחד, נגיע ביחד לאיזשהם הישגים משותפים. התקיימו שיחות חברה, זה היה ממש כמו בכנסת. היו שיחות של כל המוסד החינוכי. ויושבים ומדברים ויש יושב ראש. אחר כך היו מצביעים, ולא היה הבדל בין גוף צעיר לגוף בוגר, כולם הצביעים. נעלים פה גם לפי ערכים מסוימים, לפי דמוקרטיה. נותנים לנו מקום לילדים לבטא את עצמם, ולא המחנכים מכתיבים פה מה יהיה. שהחלטות מקבלים בצורה משותפת. תשתית שמחנכת לדמוקרטיה. שיחות של מוסד שלמות שבהם יושבים ופותרים עכשיו בעיות. דמוקרטיה מאוד באה לידי ביטוי במוסד כיום. אצל כל חניך בכל גיל. הכלים הכי חזקים שקיבלתי במוסד זה בעצם לקחת את האחריות, לעבוד בצוות, את היכולת הזאת לעבוד עם אנשים ולהסתכל על מה שאנשים סביבי, הערבות הדדית. זו שבועה שומרית. זה חזק ומאז. למה לא? אין לי מושג. לציונות, לסוציאליזם, לחוות עמים, והחזק מגן על החלש. שבועה שומרית, אני חושב שזה משהו שהיום הוא, אני לא יודע אם הוא קיים, אבל לא כך רלוונטי. השומר הצעיר הייתה תנועה מאוד מאוד חזקה וחשובה פה. חולצה השומרית עם שרוך לבן הייתה הסמל של השומר הצעיר. היינו הולכים במצעדי אחד במאי ושרים ובתופפים ומאוד מאוד גאים. אני בא לפעולה, חולצה שומרית, זה איזשהו סמל, כאילו עכשיו סוג של, אני במוד של לשמש דוגמה ושל הדרכה.
מפקד אש בשבילי זה בעיקר חגיגה גדולה, הרבה הכנות. וערב ערב עד החושך נוסעים עם הטרקטורים להר הגעש ומלפפים ועושים. מה זה אש? מי לא אוהב אש? אש זה הכי, הכי טוב שיש. זה היה נפלא. היה, והיום זה איננו, היה עניין של סמלי בוגרים. מי שחשב לא להגשים, בדרך כלל גם לא קיבל סמל בוגרים. כל מי שעבר את זה, זו הייתה חוויה מאוד קשה, ואני מאוד שמחה שנפטרו מזה. התנועה עדיין מתקיימת פה, מעבירים פעולות לפי הערכים של השומר הצעיר. זה החברות, זה השיח הכנה בין אנשים בקבוצה, זה נוער מחנך נוער, זה לחיות ביחד, זה כל מה שקורה פה במוסד, זה הערכים של השומר הצעיר וזה מה שאנחנו עושים. השומר הצעיר, השומר הצעיר. ערבי התרבות היו לא פחות חשובים מאשר הלימודים. הייתה מקהילה מדהימה. כל המוסד היה שר. מקהילה ענקית, זה היה חוויה בלתי רגילה. ולערבי תרבות התכוננו שבוע שלם בהדרכתו של בנימין חתולי. לאורך השנה, כל יום שישי הייתה פעילות תרבותית. אז ערבים היו הרבה יותר צנועים. צי השיאים היה פורים, הוא בעצם הקיף חודש שלם של עבודות הכנה. אצלנו כל ערב היה נגמר בזה שהייתה שירה. היה שיר קבוע שבו היו מתרוממים. קורדיון וחצוצרה ישבו באמצע וכולנו רקדנו מסביבם בהתרגשות. היו עושים מה שנקרא שמח. שמח זה שרוקדים. היה נורא שמח. היו כבר ריקודי זוגות, אבל ריקודי עם. חצי הראשון היה ריקודי עם, וחצי השני הוא עמו האורות והפך לדיסקו. כל ערב תרבות פה, אתה מחכה לו איזה שבוע שלם, אתה מתכונן בשבילו. והם עושים פה את הפעולות תרבותיות בלתי רגילות, לבד ויצירה עצמית. כשאני עולה לבמה, אז אני מרגיש כל האהבה וכל האהדה של המוסד ביחד כזה. ממש הרגשה של חברות. יצירה עצמית. בעיניי מאוד חיובית, מאוד יפה. אין כמעט בשום מקום דבר כזה. אני יכולה לספר לאבא שלי ולאימא שלי על המוסד בהרבה מאוד גאווה. הפנימייה היא המשכו של שומריה. היא חיובית ביותר. מקבלת במוסד החינוכי מקום לבטא את עצמי מכל הבחינות. הנכדה שלי עכשיו, שהיא בי"ב, אומרת שהחיים, החיים, ואיך היא אומרת, הפיישן, הוא במוסד. תן לנו כמו שהיא סיפרה, פשוט לספר באהבה על המקום כמו שהיא ידעה מצוין. גם אנחנו יכולים. שומרי היום זה בטח אחד השרידים האחרונים לשיטת החינוך הזאת, שיטת החינוך השיתופית. העתיד הוא תלוי בצעירים. אז כל זמן שזה יתקיים ואנשים ירצו את זה, אז זה יהיה. מי שיש לו חזון, יש לו עתיד. לפי דעתי, המוסד הזה יחזיק עוד הרבה זמן. בעתיד, המקום הזה ימשיך לפרוח כמו שהוא היום וממשיך להיות כזה מפעל מדהים. אני מוכרח להאמין שהמוסד הזה ימשיך, יש לו פוטנציאל להמשיך לעד. לא סתם אומרים, הבית הגדול יעמוד לעד, כי זה סמל המוסד. המוסד יעמוד לעד. בעיקר בזיכרון של כל מי שהתחנך בשומריה, הבית הגדול יעמוד לעד.